מלמד אומנות. שני תלמידים שנכנסו לאיזה אומן ללמוד איזה מקצוע. לתלמיד אחד המורה לא שם לב אם הוא עובד בסדר, ולהשני הוא אומר לו כל יום את השגיאות מה שהוא עושה. הבן הזה בא וסיפר לאביו, מדוע המורה עליי הוא צועק כל היום שאני לא יודע איך לעבוד? ולהשני שהוא עובד יותר גרוע ממני אינו אומר לו שום דבר. בטח שהאבא של השני משלם לו יותר כסף, לכן אינו אומר לו שום ביקורת. לכן אני מבקש ממך, אבא, שתיתן לו גם כן יותר כסף מכפי ששאר התלמידים משלמים. אז המורה לא יגיד לי חסרונות כמו שלא אומר ביקורת על שאר התלמידים. ואביו הלך ואמר למורה, מדוע אין לך רחמנות על בני? האם הסיבה היא בגלל שאני לא משלם משכורת כמו שאר האנשים, לכן אתה מתנקם בבני? אז המנהל אומר לו, תדע לך, כי מכל התלמידים אין אני נהנה אלא רק מבנך, כי אני רואה שהוא בעל כישרון, והוא מסוגל להיות כוכב בעולם. לכן בו אני משקיע כוחות, כי כדאי לי זה, היות שהיגיעה שלי לא תלך לריק. מה שאין כן שאר התלמידים, אני לומד איתם באופן כללי, כי אין הם מוכשרים כמו בנך. לכן על כל פרט ופרט שהוא עושה, אני נותן לו ביקורת. לכן אתה תוהה בכל מה שאתה חושב עליי, שאני כאילו רוצה להכשיל את בנך, מטעם שאני ברוגז עליכם חס ושלום, מטעם משכורת קטנה שאתם משלמים לי. תדע לך, אם אני לא רציתי לבייש אתכם, שאני לומד עם בנך בחינם, תאמין לי שהייתי לומד איתו בחינם, היות שאני נהנה ממנו, וכדאי לי כל הכוחות שאני משקיע בו.